טוב, חברים, אתם יודעים מה הולך לקרות? יש ספשייל אדישן חדש. בואו נראה. אנחנו הולכים על הספשייל אדישן, חברים. אף, חייב לנסות אותו. וואו, איזה כיף. גם רכבת. איזה כיף. איזה טירוף. אפה. הלאה, מייקל ג'קסון. Sing with the Stars, אלבום חדש שפתחנו אתמול, יחד עם עוד 7 אלבומים, 8 אלבומים בסך הכל. האם נקבל פה ספשייל אדישן זה? 72 שעות של On Fire, סבבה לגמרי. וואלה, מגניב לה, הלאה. טוב, תודה לכם חברים שצפיתם. בואו נלך ונעשה לנו סרטונים על ה-UFO החדש, מטורף, פגז. תודה, תודה שצפיתם חברים. ביי בינתיים.